הארץ שלנו, כל הארץ, כולל עזה, כולל לבנון, כל הארץ המובטחת. אנחנו נחזור. אני יושב ומדמיין לי שבימים האלה אין את ההרוגים, אין את השבויים, אין את הפצועים. וברגע שאני מזיז אותם מהמסך, אני נשאר עם אולי החודש הכי משמח בחיים. אני אסביר לכם למה זה החודש הכי משמח בחיים מאז שאני נולדתי כבר יותר מ-40 שנה. כי הגענו לשלב, הגענו לנקודה שעם ישראל עולה קומה, עולה כיתה. אנחנו סוף סוף מבררים מי אנחנו. נולדנו לפני 75 שנה בילדה מחודשת. התבססנו, התחלנו לעבוד על הגוף שלנו, גדלנו, מתחיל שאלות זהות. מי אנחנו? מה אנחנו? מה אנחנו רוצים לעשות עם עצמנו? מה זה טוב? מה זה רע? מה זה רשעה? מה זה טומאה? ומה אנחנו באים לבשר? עוד דבר אנחנו מבררים בימים האלה, וזה דבר חשוב מאין כמוהו. הארץ שלנו, כל הארץ, כולל עזה, כולל לבנון, כל הארץ המובטחת. אנחנו נחזור, אנחנו עכשיו בענק. גוש קטיף זה כזה קטן לעומת מה שאנחנו נגיע בעזרת השם. אנחנו לא פחות מהבירור על הארץ, בירור על זה שאנחנו מבשרים לעולם מה זה טוב וצדק ומוסר וערכים, ולכן אנחנו נשבית את הרוע ונמגר את החמאס ונמגר את האויבים ונשמיד את כולם בעזרת השם בקרוב במהרה בימינו.